בן וינון בקיצור בחסות גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, המעניקה לכם עד 3 חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811, כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור. הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור. בקיצור. כן, בוקר טוב, כן, בוקר טוב, בוקר אור. בוקר טוב, מה נשמע? מה קורה? הכל טוב? ברוך השם, תודה רבה, תודה שאתה שואל. מתעניין? כן, מה שלומך? בסדר. מה שלומי? כן, בוא, זה מורכב. מורכב? כן. מה כל כך מורכב? שלומם של אנשים. אם היית שואל מה שלום המדינה, גם הייתם אומר לך מורכב. לא, אבל אפשר פשוט להגיד, ברוך השם. ברוך השם, בדיוק. זה היה ברוך השם. ברוך השם טוב, ברוך השם רע, ברוך השם לא טוב, ברוך השם קטסטרופה. ברוך השם, כן. איך אומרים? באישי מצוין, בלאומי הרבה פחות. אתה פסול. אבל רק שתדע, כדי שתהיה מבסוט, שאני הדבר הראשון שאמרתי בתור תינוק, היו שואלים אותי מה שלומך, הייתי אומר תודה רבה, ברוך השם. יפה מאוד, אתה רואה? אמרתי את זה, כן. גיר שדה אין קוטה, אתה בסדר. כן. רק צריך להחזיר אותך לגיר שדה אין קוטה. כן. מה רציתי להיות כשאני גדול, זה מעניין אותך? מה, כן? פרופסור, ואחר כך מלצר. אמיתי. גדול. אתה יכול להיות פרופסור מלצר. לא, בגדול אני חושב שכבר מגיל ינקות, רציתי כל הזמן להימצא בסביבתו של מזון. מלצר זה בן אדם שלעולם לא יירעב, אתה מבין? כן, מה בפיך? יש לך תודעת שירות, אבל. יש לי תודעת שירות. כן, כן. בגלל זה אתה משרת את האליטה. כן, אני, למה שרת? אני האליטה. אני. רק אני. לא, זהו, אתה משרת של האליטה. זה איפה להחזיק את היחטה בטורקיה, שזה כנראה קצת נחסך עכשיו, ההתלבטות הזו, ביוון או בדוברובניק. אני ממש יושב על המדוכה הזו. כן, טוב, בוקר טוב. תשמע, קרה דבר דרמטי. קרה דבר דרמטי. האמריקאי, משרד החוץ האמריקאי, הודיע אתמול בהודעה די חריגה, כן, שמי שאשם בפיצוץ המסע ומתן זה חמאס. כן, משרד החוץ האמריקאי, ישראל עשתה כברת דרך משמעותית בהצעה שהגיש בעניין עסקה, אותה דחתה חמאס. חמאס, הוא אומר, משרד החוץ האמריקאי, היא המכשול בפני הגעה להפסקת אש בעזה. עכשיו תראה, האמריקאים עשו הרבה טעויות במסע ומתן הזה, ובאמת לחצו מאוד על ישראל, והעלו את חמאס על עץ גבוה, וגם הם, יש להם יד בנזק, ובזה שאין עסקה. אבל לפחות יש להם את היושרה, בסופו של דבר לבוא ולהגיד, מי שהשם זה חמאס. חמאס, הוא השם, בגללו אין עסקה. איפה התקשורת הישראלית? איפה השמאל הישראלי? איפה המטורללים שלכם, שמאשימים כל דבר את ביבי השם, ביבי השם, ביבי השם? איפה היושרה שלכם, שאתם מאשימים בי כל... אתם... שבועות שבארץ כותרות, ביבי מונע עסקה, ביבי לא רוצה עסקה, שבועות שכל המטורללים שהשתלטו על המחאה של המשפחות, וששיגו שם חלק מהמשפחות, לדברר אותם, וכל הדיבורים האלה שביבי ישב, ובגללו לא נמצא, והוא לא אכפת לו, והוא רוצה אותם מתים, והוא לא רוצה שהם יחזרו, וכל הזה... איפה אתם? איפה שתגידו את האמת? למה אין לכם אפילו יושרה בסיסית קטנה לבוא? למה את ההודעה הזאת של משרד החוץ האמריקאי לא ראיתי בערוצי התבלה? למה את זה, למה אפילו לא מפרסמים את ההודעה הזאת של משרד החוץ? אני קורא את ההודעה הזאת, אתה יודע מאיפה? אתה יודע מאיפה אני קורא אותה? מציוץ של זירת החדשות. זה לא נראה לך מופרך? זה לא נראה לך פשוט פשע להתנהג ככה? תקשורת כל כך לא מקצועית, כל כך מוטה, כל כך לא רצינית, אותו דבר עם משפט נתניהו.
התקשורת פשעה במהלך כל החקירות והגשת כתב האישום, בניפוח, כן, בעידוד, בדברור, דברור של הגורמים מהמשטרה, מהפרקליטות, נפחס, את הסיפור ענק, סיפור, מה זה סיפור? גיא פלג היה יושב ערב ערב, מקריא טקסטים, בחקירות, כורש ברנור, זה. אותו דבר היא פושעת במהלך המשפט עצמו. פתאום אין משפט, פתאום אין תיקים. אין תיקים, אין כלום, אתם לא שומעים כלום. וזה לא שלא קורה כלום. אתם יודעים מה קורה במשפט? אתמול כורש ברנור אמר לעמית חדד העורך דין שהוא ידע שיש כמויות גדולות של שמפניות וסיגרים, אתם יודעים איך? לפי העיניים של מילצ'ן. לפי העיניים שלו. אני אומר לכם, זה מה שהוא אמר. מילצ'ן אמר לו 3-4 פעמים, הייתה 3-4 פעמים בשנה. ואז אומרים לו, אבל אתה, איך אתה זה? אתה הגעת לכמויות הרבה יותר גדולות. איך הגעת? הוא אומר, לפי אני ראיתי בעיניים שלו. הוא ראה בעיניים של מילצ'ן. אתם קולטים את הטירוף? הם לא בדקו בכלל את הטענות של הדס, של הדס קליין. שואל אותו השופט ברם, אתם בדקתם? מישהו בדק את הטענות של הדס קליין? הוא אומר לו, לא. הם לא בדקו בכלל. הכל היה לפי העיניים של מילצ'ן. תשמעו, זה אירוע מטורף. אנחנו באירוע פסיכי, וזה לא מדווח בערוצי התבלה. אין משפט נתניהו. כל הדברים המסמרי שיער, כל ההתנפצות של התיק הזה, ההתנפצות של תיק אחרי תיק, אני כבר לא מדבר על 4,000 שהשופטים העיפו אותם מכל המדרגות עם השוחד, הודיעו להם, אין שוחד. עכשיו אני מדבר על תיק 1,000. על תיק 1,000. כלום ושום דבר. אתם קולטים את האירוע המטורף? אז גם פה, התקשורת לא מדווחת. כמו עם החטופים, כמו עם ההודעה האמריקאית. מה שלא מתאים להם לאג'נדה, הם לא מדווחים. תדעו שאתם נמצאים בהנדסת תודעה כשאתם רואים את ערוצי התבלה, עיתוני התעמולה, תחנות התרעלה. תדעו שאתם תחת מתקפה תודעתית. בוקר טוב, השעה 9:11, אתם על התוכנית בן והשני, והמחליף אתם אני. כן. טוב. כל מה שאמרת זה הכל שטויות. פתחנו את הבוקר בצרור מפואר של שקרים, באמת לתפארת מדינת ישראל. לצערי, גם מילות החיבור שהוא אמר בנאום האחרון לא נכונות, ובואו נתחיל. עשיתי הרגע גוגל, משרד החוץ האמריקאי, ישראל עשתה ויתורים גדולים ומכשול וחמאס, תוצאה הראשונה שנפלה זה מעריב. אני עובד בעיתון הזה רק 38 שנה, נדמה שהוא תקשורת מיינסטרים, זה אחד. שתיים, כל הערוצי התבהלה שידרו אתמול, בידיעה ראשונה, כותרת ראשית, את האמירה של המוסד, אני מניח שהגיע מראש המוסד, שחמאס אשם, ושישראל עשתה את הוויתורים, וחמאס דחה את הצעת פשרה, כולם. לכן הברנש שמולי משקר. כל מה שהוא יודע, גם על המשפט, אבל לא רק על המשפט, המשפט עכשיו באמת בשוליים, על כל המחדלים שאינם של נתניהו, ויש רבים בחודשים האחרונים, הכל יצא, את הכל הוא שמע אצלנו. העיקר שהוא מדבר על זה שהתקשורת לא מקצועית, כשהערוץ שהוא עובד בו, זה ערוץ של תרעלה, פייק והסתה. הוא גם לא הצליח להסוות את העליצות. אז איך עשינו 10-3 אתמול? אתה קצת מפריע. אז איך עשינו 10-3 אתמול? אתה רוצה ככה שנתחיל? סתם המצאתי מספר. סבבה. לא, ראית איך ניבלתי. בואו נמשיך. אגב, זה לא סותר שחמאס השם את העובדה שנתניהו מעכב, עושה הכל לאט, כפי שנשמעו עדויות, כי אני אגיד לך משהו בעייתי, שאתם לא תאהבו, או שכן תאהבו, או שבעצם המילה אהבה פה לא קשורה. לסינואר ולנתניהו יש אותו אינטרס באירוע הזה, שניהם רוצים שיעבור הרבה זמן. זו האמת. ואם אני שומע עדויות מוקלטות של אנשים מתוך צוות המסע ומתן, ואני שומע גם בעצמי, אנשים כולל בכירים שאומרים שפעמים רבות מאוד, כן קבלו מנדט, לא תקבלו מנדט, אני צריך לאשר הכל, שיחות מאחורי גבו של הקבינט, עיכובים, אז כנראה שיש להם את אותו אינטרס. הלאה, השופטים, טוב, זה באמת הבלבלים, בואו נסכם את זה ככה.
פעם אחרונה שאלתי אותו, אוקיי, המשפט התנפץ, התיקים לא היו, לא היו סיגר, הוא בכלל לא מעשן סיגרים. האם אתה מוכן להגיד עכשיו בקולך, אני מקבל כל פסק דין שיהיה, כי אני אמרתי את זה. ואחר כך יהיה, אני מניח ערעור, לא בטוח, 80%, 90%, ואז אני אקבל גם את פסק הדין שיהיה בערכת הערעור, הוא לא אומר את זה. מרוב שהם בטוחים שאין תיק, ובכן חברים, יש תיק, תרשו לי לאמר שבתיק האלף תהיה הרשעה בטוחה, האמירה שלו שכל מה שהם ידעו זה על פי העיניים של מילצ'ן, זה שקר. בבית המשפט הוצגו כל החשבוניות, הובאו כל העדויות, כולל מהחנויות, כולל הנהגים שהציעו את הסחורה. הכל נבדק לפני ולפנים במסריקות של ברזל. אז זה עד לטענות עד עכשיו. בסופו של דבר משהו, הנאום הזה שדיבר עכשיו על על מה שאמר משרד החוץ האמריקאי, כן, הרי היום אנחנו ביום שהאמריקאים בסדר. זה לא ביום שמאשימים אותי ביותי סוכן אמריקאי, התהפכנו. כל זה נועד כדי שלא תזכרו שאיראן לראשונה בהיסטוריה העזה לשגר לפה 331 שיגורים, מתוכם מעל 100 טילים בליסטיים. זו התקפה הטילית הגדולה בהיסטוריה, וזו פעם ראשונה שהפרסים מעזים לעשות לנו דבר כזה ולשגר עלינו ישירות. וזה, אני מזכיר לכם, כי הפוחלץ אמר 20,000 פעם שכשהטרור מריח חולשה הוא מרים ראש. בואו נזכר בזה, כי אני פתאום קפצתי ציוץ שלי משנת 2022 עם הסרטון הזה, קראתי לזה ממשלת שמאל חלשה. העובדה שהטרור עלה בצורה מטאורית, כל יום פיגוע רודף פיגוע, בצורות טרגיות, כפי שראינו היום בחברון וגם לצערי בביקה, זה קורה בגלל העובדה שזה ממשלה, ממשלה חלשה, ממשלת שמאל, שצריך להחליף אותה, לשלוח אותה הביתה. אני הוספתי בציוץ, הבאתי את הקלטה הזאת, כמובן מערוץ 14, לא למד לקח, מסית מדיח מתיר דם, כאילו אצלו לא היה גל טרור ופרעות בערים המעורבות ורקטות על ירושלים ועוטף עזה בלהבות והתרפסות מול חיזבאללה וקיפול מגנומטרים, וזה לפני השבעה באוקטובר. העיקר שהיום הם מתפלצים מהעובדה שאנשים מותחים ביקורת על ראש הממשלה, מה שהם עשו פה לממשלה הקודמת שהייתה פי 3,000 מיליארד טובה, יעילה, מסורה, חיובית, עם הישגים מהערב רב ששולט בנו עכשיו. ולסיכום הלג הזה, עוד דבר שהוא כאילו משפט נתניהו, כדי שאני לא אדבר איתכם על גל נוסף מטורף של עליות מחירים, הפעם זה מוצרי חלב מפוקחים. חמלתי על אמיתי ולא הבאתי את הסרטון שהוא מחזיק, הוא לא רק הלך לתדלק בקמפיין, הוא גם הלך לקנות חלב ומודיע, אם תצביעו עבורנו, אנחנו נביא להורדת המחירים. אז מה שעלה אתמול, זה מוצרי חלב מפוקחים, ביצים, שמן, הכל עולה. כן, אתם רוצים להוריד את המחירים, הוא נופף בקד החלב, תבואו ותצביעו מחל כדי שנוכל להוריד את המחירים. והודיעו אתמול על 5% בחלב, גביע אשל, שמנת חמוצה, גבינה לבנה, גבינת עמק טריה, וכל זה בקניות החג. וכפי שנותח אתמול על ידי פרשנים כלכליים, אין שום סיבה. הקטע היחיד זה דחייה של התייקרות קודמת שהם דחו לעכשיו, איזשהו קומבינה עם המחלבות, whatever. העיקר שהוא הבטיח לנו רפורמה ענקית, אני מצטט, שתוריד לכם את המחיר של החלב, המוצרים, הגבינות והכל. הייתה קרן אור יחידה בכל הגל המטורף של עליות מחירים מאז שהטיפוסים האלה חזרו לשלטון, וזה הנדלן. ובכן, הנדלן חזר לעלות 2.8% עלייה במחירי הדירות מאז נובמבר. איך נסכם את זה? תודה, ביבי. תראה, אני חושב שלפחות בעניין של מחירי הנדלן, בתור אחד שדברר ושפרר וקרקר את הממשלה, ממשלת הבזק שהייתה פה של שנה וחצי, כן, הריפיל מה שנקרא, הייתי טיפה פחות מדבר, כן, שהם העלו באיזה 30% את הדירות פה, משהו כזה, כן, המרוץ המטורף בתקופה של הממשלה שלכם, עלו פה מחירי הנדלן, אז בעניין הזה טיפה הייתי פחות מדבר, טיפה פחות, אתה יודע, מכניס את הנושא הזה, מעלה אותו לדיון בכלל של מחירי המחיה וכל איך שקוראים לזה וכל האירוע הזה, כן?
עלות המחיה, עלות, איך זה קוראים לזה? איך? יוקר המחיה, יוקר, יוקר המחיה, היוקר, כן. פחות הייתי מדבר בתחום הזה. לגבי הנושא של המשפט, כן, זה קצת מצחיק מה שאתה אומר, כי קורש ברנור אמר בפירוש אתמול שהוא מסתמך על מה שהוא ראה בעיניים של מילצ'ן, כן, שלפי זה הוא קבע את האירוע. זו עובדה, זה דברים שקרו אתמול בבית המשפט. ואתם לא מסקרים את זה בכלל. איפה גיא פלג נעלם? איפה גיא פלג? לאן הוא נעלם? למה הוא לא מקריא את הדברים האלה? למה תבלה 12 לא מדווחים? שים לב מה היה שם. קורש ברנור, נקודותיים. אני זוכר כמויות גדולות של שמפניות וסיגריות. מילצ'ן אמר, מגעיל אותי בגלל הכמויות. עורך הדין המתחדד, אני נדעם. הוא אמר 3-4 פעמים בשנה, כל שאר החקירות לא שאלתם על תדירות המתנות. ברנור, עוד פעם, ההבנה הייתה שמדובר בחמות גדולה. חדד, למה לא שאלתם מנקודה זו ועד סוף החקירות? כמה פעמים נתן מתנות? ברנור, שאלו אותו בעניין, חדד, זו פעם אחרונה שידברו על 3-4 פעמים בשנה, מאז לא שואלים על תדירות, יש כ7 חקירות. למה? שואל אותו, למה לא שאלתם? חוץ מהחקירה הראשונה שהוא אומר לכם 3-4 פעמים בשנה. ברנור עונה, לא יודע. אמר חד משמעית לגבי הכמויות, אני ראיתי בעיניים שלו. חדד, אתה שומע? 3-4 פעמים בשנה. אתה מסתכל לו בעיניים ויודע את התשובה? ברנור עונה לו, תקשיבו טוב. לא צריך מספרים. הסתכלתי בעיניים שלו. אתם קולטים שעל זה, על זה, הם שלחו ראש ממשלה למשפט, שהוא הסתכל בעיניים של מילצ'ן, אתם קולטים, אתם מבינים את האירוע? אתם מבינים את האירוע על מה אנחנו מדברים פה? על זה הם חפרו לנו במשך שנים, על זה אנחנו ל5 מערכות בחירות, על זה בזבז מדינת ישראל בזבזה 15 מיליארד שקלים, על כל המערכות האלה, על זה היה פה משבר, זה, על זה הם שרפו את הרחובות, אתם קולטים? על זה עיתוני ערב, בוקר וצהריים, הם הרגו אותנו? שאני כבר לא מדבר על מה שעשו באופן אישי לראש הממשלה עצמו, לאשתו, לילדים שלו, למשפחה שלו, לכל האירוע, לתומכים שלו שפגעו בדמוקרטיה. אתם מבינים? הוא הסתכל למילצ'ן בעיניים. על בסיס זה, על בסיס זה הגישו כתב אישום. על בסיס זה, כן, הגישו כתב אישום נגד ראש ממשלה במדינה דמוקרטית. אתם מבינים שמדובר פה בפשע? פשע ששותפים לו המשטרה, הפרקליטות והתקשורת, תקשורת השמאל הישראלית? אתם מבינים את האירוע? אתם מבינים שבתיק 4,000 אין שוחד? השופטים אמרו להם אין שוחד, תרדו מהאירוע הזה? אתם מבינים שמדובר פה בפשע? אתם קולטים את האירוע על מה אני מדבר? זה לגבי העניין הזה, א', זה היה א', עכשיו לגבי ב'. כן, בן, אתה סוכן אמריקני. כן, אתם כולכם סוכנים אמריקנים. אתם משרתים את האמריקני, כמו שאתה משרת את האליטה. לא אמרתי אף פעם שאתה אליטה, אמרתי שאתה משרת את האליטה. אתם משרתי האליטות. האליטה לא פריירית ללכת לעבוד בתקשורת. לא תמצא אותם עובדים בתקשורת, הם עושים עכשיו את הכסף. הם בעניינים שלהם. הם לא פריירים, בתקשורת עובדים המשרתים שלהם שמדבררים אותם. אני משרת, כן, של ישראל השנייה. אני משרת של החרדים, אני משרת של המסורתיים, אני משרת של הפריפריה. לא אמרתי שאני חרדי, לא אמרתי שאני מזרחי, לא אמרתי שאני מהפריפריה, אני משרת שלהם. אני משרת שלהם, אני משרת של ישראל השנייה. אתה משרת של ישראל הראשונה. זה ההבדל בינינו. פשוט מאוד. גם ביבי משרת של ישראל השנייה. הוא משרת של ישראל השנייה. הוא עושה, הוא התחיל לדבר בצורה רליגיוזית, ברוך השם, תודה לאל, וזה, וכל פה, וכל שם, ועושה מה שהוא רוצה, עושה דברים שהבייס רוצה, הוא בלחץ. אתם, כן, הוא, כן, הבייס משפיע עליו, נכון. הבייס זה ישראל השנייה. זה ההבדל בינינו, ואתם סוכנים של האמריקאים. ברור, אתם מדבררים. אבל כשהאמריקאים מוציאים הודעה, משרד החוץ, אז אתה אומר לי, כן, יצא במעריב. איפה תבלה 12? איפה תרלה 13? איפה תעמולה 11? איפה כל הגלץ, רשת ב',
כלכליסט, דה מרקר, מקו, וואלה, וויינט, איפה כל התקשורת? איפה הם? אין לכם טיפת יושרה. אין לכם טיפת יושרה, ואתה צודק, באמת הטרור מריח חולשה, ומי הביא את החולשה? אתם הבאתם את החולשה. עכשיו אנחנו בגימל. אתם הבאתם את החולשה. אתם פגעתם בצבא, אתם פגעתם בביטחון, אתם פגעתם בכלכלה, אתם אמרתם לא נשלח את הילדים לצבא, אתם אמרתם אם תהיה רפורמה לא תהיה תקיפה באיראן, אתם, זה מה שאתם אמרתם, אתם אמרתם לא נגיע לטייסות, כל איזה נפיחה של מישהו שהיה מהממם או מהסייבר ההתקפי, אתה ריטואטת, כן? עשית להם עד, הסטת לפגיעה בצבא, נכון? זה בדיוק, מה שפתחו אתמול עם הודעת המוסד זה לא הודעת האמריקאים, פתחו עם הודעה איזה תדרוך של מישהו שתדרך אותה עם משרד ראש הממשלה או מהמוסד או משהו, עם זה, לא, עם טענת ישראל, לא עם ההודעה האמריקאית. נשמה, אני קצת בתקשורת מבין, טיפה. אמנם אני חדש פה, אבל אני קצת מבין, תודה, בוקר טוב. יואב, מה קורה? שמע, אפילו סטנדאפיסט אתה עושה את זה בצורה מאוד מאוד ירודה, אני חוזר שוב בפעם ה-300. אני מכריז בזאת שכל פסק דין של שלושת השופטים במשפט נתניהו יהיה מקובל עליי, ואחר כך גם של הערעור. הברנש שמולי לא אומר את זה. שתיים, בפעם ה-900, קורש ברנור דיבר כחוקר. במסגרת המשפט הוצגו ראיות מפורטות על כמויות מפורטות. זה פורסם 200,000 פעם. איזה ראיות? על השקיות השחורות, חשבוניות של סיגרים. אין חשבוניות. אינון, אתה מפריע לי, ואני לא הפרעתי לך. תלמד לנסות, אתה יודע מה, אל תקשיב, רק אל תפריע. אני יודע שלהקשיב זה מוגזם. וכרגיל, אתה ללכת, גורם לי... אז ללכת לעשות לי מצפת אל ענבים? אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה. אבל הסטנדאפיסטיות הזו הגיעה לשיא. כשהוא דיבר על זה שהוא משרת... של ישראל השנייה, ולא רק הוא, אלא גם נתניהו. אז קודם כל אתה אומר שאני משרת של האליטה, אתה יודע מה, אני לא עושה מעצמי, אתה אומר על הדברים הרבה יותר גרועים, הרי אני אחראי גם לשבעה באוקטובר, אני המשרת של האליטה, סבבה. אפשר להתווכח עם זה, זה כמובן לא נכון, אבל תגיד, אוטר גזוק, כמו שאתה אומר. אבל אתה משרת של ישראל השנייה? אתה עבד נרצע של המשפחה הכי חזירית ונהנתנית, שרק אתמול, כשהתברר שהתגובה באיראן או לא תהיה, או תהיה דרדלה בכלל לא באיראן, הם קיפלו את עצמם שוב באירוע שעולה לנו מיליונים כל פעם שהם עוברים לווילה של פאליק. מהווילה של פאליק כי יש בה מקלט גרעיני, הישראל השנייה. ישראל השנייה שבמהלך מלחמה שיפצה על חשבון המדינה את הבריכה הפרטית בקיסריה, במאות אלפים. ישראל השנייה שבמהלך קורונה בזמנים הכי קשים שלה, שהיה פה מיליון מובטלים, שלחה את מיקי זוהר לקבל מהמדינה מיליון שקל, החזרים של המס שהם שילמו על ההטבות שלא מגיעות, שלא היו צריכים לקבל על אביל בקיסריה. ישראל השנייה, שאני אומר לך שאין לה חליפה אחת שהיא קנתה בארון, התחיל לדבר במונחים של, של מה, של כאילו קוד, הבן אדם זה עולה לשרצים, הוא על בין אתאיסט לאגנוסטיסט, אני לא יודע איפה למקים אותו, הוא ישראל השנייה בערך כמו שאתה ישראל השנייה, ואתה יודע מה, אולי אפילו פחות, הוא בסך הכל דחליל פוחלץ, שהבטיח לנו כל החיים, כן, שהביטחון והביטחון והפרוטקטור והשמוטקטור, אתמול זה העליתי לטוויטר צילום שלו, מקליט סרטון בקמפיין 2020. ובגלל שזה צילום פנימי, ליד מונח דף המסרים, בכתב הגדול שלו, וכתוב שם לגנץ, אין אומץ לתקוף באיראן, סכנה לעם ישראל, אחר כך יש משפט שמתחיל בעומר ינקלביץ', ועכשיו אני אשמיע לך את הסרטון עצמו, זה לא הסרטון, זה כאילו הדראפט שהוא מקליט, שתראה באיזה בן אדם רעיל אתה, בן אדם שכל החיים... חותר תחת כל דבר, כל ממשלה, כל מי שאינו הוא. שמע. מעריצה שלך והצבע כחול לבן זה מוזר. בסדר, יש כל מיני חבר'ה שנפלו, הלכו שבי אחרי כל, אני חייב להגיד, אחרי מסע הפרסום
והמחירות שעשה להם, כן. עשה להם ישראל בחר, היועץ האסטרטגי, שבשיחה פנימית, עדות מבפנים, הוא מכה על חטא, הוא אומר, גנץ יהיה סכנה לעם ישראל, ציטוט מדויק. כן? גנץ אין אומץ לתקוף באיראן, וגנץ אומרת, חברת הכנסת עומר ינקלביץ', אסור שהוא יהיה ראש ממשלה, זה לא אנחנו אומרים. הביטו גם בין ה... זה לא יומן, בין הפיקסציה, האובססיה המוזרה הזאת, רק לא ביבי, העביר הרבה עיתונאים... שיודעים, בקיאים, העביר אותם בעצם על, לא רוצה להגיד על דעתם, אתם יודעים, כן, נגיד על דעתם, והם במודע מביאים מישהו שהם יודעים שהוא חלש, שהוא הפכפך, שאין לו כושר החלטה, ושהוא לא מתאים, מסוכן לעם ישראל, אומר יועצו הקרוב ביותר של גנץ, והם מסתירים את העדות הזאת, אבל העדות מבפנים פורצת החוצה, כמה זמן אפשר... כמה זמן אפשר להעלים את העובדות היסודיות האלה? אז האיש החלש הזה, ב-11 באוקטובר, וזה עדויות שפורסמו, נתניהו לבן כסיד, מזיע ורועד, התחנן בפני האיש החלש וגדי איזנקוט, שני הרמטכ"לים, שיכנסו מהר ושיעזרו לו לבלום את התקיפה שאמורה הייתה לקרות בלבנון. האיש החזק, כן, נתניהו. ועכשיו, הרי... הטרור מרים ראש, אז החולשה אנחנו הבאנו. זאת אומרת, הקטע הזה, זאת אומרת, חסר הבושה, זה אנשים שעומדים, כל בוקר נמרחת להם על הראש ביצה. ביצה סרוכה, זה גם לא מריח טוב. אבל תמיד הם ישימו את זולתם. הם הרי לא, אפילו הכלל הפשוט שנתניהו טבע, במשמרת שלי אני אחרי, אומר את זה, להשמיע לכם את זה, תגידו, אני אשמיע לכם את זה. הוא אמר את זה. בדמוקרטיה ובישראל, הדרג המקצועי ממליץ, הדרג המדיני, מקבלי החלטות, מחליט ומבצע, זו המשמרת שלי, אני אחרי, כל הדברים האלה הוא אמר. אז כל דבר טוב שקורה כשהוא ראש ממשלה, זה הוא. כל דבר רע, וברוך השם, כל הדברים הרעים שקורה כשראש ממשלה זה האופוזיציה, והם בטוחים אבל משוכנעים שהדבר הזה פשוט יתפוס. זה לא יאמן. עכשיו, בין, אבל זה תופס. רק לסבר לך את האוזן. בסדר, בסדר. תסתכל את הסקר של מומו פילבר. זה הסקר של עד המדינה. 58 מנדטים. כן, ו... 58 מנדטים. ואפי נווה מפגר ב-7% אחרי זה. כן, אבל כאילו, זה תופס. תקשיב שנייה, אתה מפריע לי. חברי, צריך להתקדם. אתה מפריע לי. אתה לא מסיים, נו. אני מסיים בזמני. אי אפשר ככה. לא, זה הסוף. שר אמר לסיים, זה הסוף. אתה תמיד אומר שבסוף מותר להפריע. לא, אבל אתה לגיטימי להפריע. זה החוקים שאתה אמרת. אני רק רוצה לציין. אני עושה מה שאתה אומר. אני רק רוצה לציין. נכון, רק אתה. שנשיא ארצות הברית, זה רקטה באודית. נשיא ארצות הברית פרסם את מוסיכה, אגב מדהימה, היא בטוויטר, תסתכלו עליה, שהוא מדבר עם הטייסים שלו, מודה להם, אומר שהם הכי טובים. מרגש. יש דבר דומה שפרסם ראש ממשלת בריטניה עם הטייסים שלו. אין לנו על מי להישען, אלא על ביידן. מי שלא פרסם עדיין סרטון עם הטייסים שלו, אולי כי זה עלול להזכיר לנו כל מה שהוא ואנשיו אמרו על הטייסים האלה, זה הפוחלץ. כן, תודה. אנחנו חזרנו לשלב שאנחנו עכשיו צריכים להשתחוות בפני הטייסים. לא, רק כן? להגיד תודה. אותם טייסים, להשתחוות כן, משתחווים לפני משפחת המלוכה. לחזור למה שזה היה, זה כבר לא יחזור. את ההשתחוויות אנחנו שומרים ליאיר נתניהו במיאמי. לחזור למה שזה היה, זה כבר לא היה. אל תזכיר השתחוויות, זה רק למלך ולמלכה. כל הכבוד לטייסים שעשו את המוטל עליהם. לטייסים, למפעילי החץ, וכיפת ברזל, ולאנשי מודיעין, לכל ולמכונאים, חיל האוויר. בוא נגיד חיל האוויר. יש הרבה אנשים שעבדו על האירוע הזה. לחיל האוויר הישראלי. מי שיש לו אתה כל הזמן מדבר על ביצים סרוכות. זה רק לנתניהו ולגברת נתניהו. אתה כל הזמן מדבר על ביצים סרוכות על הראש. הבינתיים היחידים שחטפו פה ביצים סרוכות על הראש. את הכל אתה גונב, את זה עוד לא גנבת. גנבת את הקאט, וגנבת את השופרות, וגנבת את הכל. את זה לא, תקשיב שנייה. אז היה קדימה, תגנוב. לא, אבל זה סיימנו, נכון? אני לא אקשיב. שנייה. גם הצחוק הזה לא משכנע אותי. היחידים בינתיים שקיבלו... בקיצור, ההשתחוויות נשמה שלי, אני לא מקשיב. אתה לא מקשיב, תקשיב. אני לא מקשיב לשטויות. ההשתחוויות, תלמד, זה רק למשפחת המוחה. חברים, צריך לסיים, יש פרסומות. אז שר, מה הבעיה? תסיים. אבל מה אתה מפחד להקשיב שנייה? אני לא רוצה להקשיב שנייה. אבל הביצים היחידות שעפו פה... אני פשוט רוצה להקשיב מכיוון שאני אמור שכל בוקר אתה קם כדי להגן עליה. התואבה שהביאה אותנו לאסון האזרחי הכי גדול, לאסון האזרחי השני הכי גדול, ל-1,500 נרצחים. תן לי פרסומות. בן וינון ב-
בקיצור. אתה מבין? זה לא שאתה תגיד לי עכשיו, אני אקבל כל החלטה של בית המשפט. תגיד לי שאתה תקבל כל החלטה של בית המשפט, בן צ'וק. זה לא עובד ככה. אתם תשלמו על החלטת בית המשפט. אתם תשלמו על מה שעשיתם. זה לא שכן, הנה בית המשפט, אוקיי, אני מקבל. בית המשפט החליט זכאי. אז אתה חושב שבזה אנחנו נסתפק? אתה חושב שבזה זה נגמר? הוא כבר הודיע שאין שוחד. עכשיו תיק האלף מתפוצץ. תיק האלף מתפוצץ, הולך לאיבוד. אין חשבוניות, אין כלום. לא הביאו לעדות את הנהגים שאמרו בחקירות שאין ארגזים, אין כלום. כלום ושום דבר. מה אתה חושב, שאנחנו נסתפק בזה שבית המשפט החליט שאין שום דבר, אין שוחד, ובזה גמרנו את העניין? כולכם, כל מי שעבדתם בזה במשך שנים, אתם תשלמו את המחיר. אתם תשלמו את המחיר. זה א', ב'. מה זה נתניהו וסינואר, יש להם את אותו אינטרס, לא הבנתי. מה האינטרס שלהם? שהחטופים לא ישוחררו? נתניהו לא רוצה לשחרר אותם? לא הבנתי מה זה שנתניהו וסינואר יש להם את אותו אינטרס. מה זה הדיבור הזה? לא... כאילו... אם כבר לכם ולסינואר יש אותו אינטרס, לא לנתניהו וסינואר יש את אותו אינטרס. מי שמצטטים אותו בערוצי האויב זה אתכם. אתכם מצטטים. שאתם מחלישים, שאתם אומרים שהפסדנו, כן, כל האנטישמים בעולם, הם לא יודעים שזה הכל זה פתולוגיה אצלכם של שנאת נתניהו, הם באמת חושבים שאנחנו חלשים וכל כל האירוע הזה. אגב, אני אגיד לך עוד משהו, תראה, אתמול היה מכתב של משפחות חטופים, כן, מלא, חתומים שם מאות אנשים חתומים על מכתב ליועמ"שית, שהם כותבים שם, הנידון בקשה למתן סיוע לראש הממשלה בזמן המלחמה. אנו משפחות חטופים פונות אלייך בבקשה לאפשר לראש הממשלה להתפנות לחלוטין לצורכי השעה. מאז פרוץ המלחמה גורמים שונים פועלים כדי לפגוע בפעילותו של ראש הממשלה ובלגיטימיות שלו בציבור, פעולות שמסכנות את הצלחת מטרות המלחמה, הגנה על מדינת ישראל והשבת החטופים לשלום. בימים אלה שמדינת ישראל נמצאת במלחמה קשה וארוכה מול הגרועים שבאויביה, אסור לאפשר מצב שבו ראש ממשלה נדרש לעניינים שאינם נוגעים ישירות למלחמה ולביצורה של מדינת ישראל, כשגורל העם כולו והחטופים נמצא על כף המוזניים. אין שום מקום לערעור על סמכותו של ראש הממשלה והממשלה הנבחרת באופן דמוקרטי. אנו משפחות החטופים הנכנסות לחג הפסח, כשיקירנו בבור השבי, פונות אלייך ומבקשות שתעשי הכל לחיזוקו של ראש הממשלה בשעות קשות אלה למען הצלחת המדינה, ניצחון המלחמה והשבת כל החטופים. למה זה לא דווח בתקשורת, המכתב הזה? למה הגברת מיכל פעילן, שמדבררת, כן, כל מכתב של משפחות חטופים נגד ראש הממשלה, לא מצאה לנכון בערוצה תבהלה 12 לפרסם את המכתב הזה? מה קרה? מה קרה שלא מפרסמים פתאום מכתב של משפחות? איך זה יכול להיות? האם יכול להיות שיש פה איזה עידוד סלקטיבי של משפחות? אלה שכן מעדדים ואלה שלא? האם יכול להיות שיש פה סלקציה של מה אנחנו מפרסמים ומה לא, לפי איזה משפחות אלה, מה האג'נדה שלהם, למי זה ממוען, מה כתוב במכתב? האם יכול להיות כזה דבר? לא יודע. לא יודע. מה שאני כן יודע זה שלפיד מצוטט באתר שמזוהה עם משפחות המהפכה האיראניות. יאיר לפיד, שלכם, לפידוש, כן? באתר של משמרו, שמזוהה משמרות המהפכה האיראניות, מצוטט יושב ראש האופוזיציה של מדינת ישראל. איזה קטע? כשהוא אומר את הדברים שלו, שנתניהו מהווה איום קיומי על ישראל, שהממשלה הזאת היא איום קיומי, לא פחות, איום קיומי על מדינת ישראל. למה הם מצטטים אתכם כל הזמן? מה האינטרסים שלהם, של משמרות המהפכה, של חמאס, של חיזבאללה, לצטט אתכם? מה, למה? זה דבר נורא מוזר. והאם זה קשור לזה שבסקרים, הליכוד עולה, המחנה הממלכתי יורד, הגוש אצל פילבר כבר שלנו כבר 58 מנדטים, עם ליברמן, כן, שהוא, אתה יודע, הוא לא בדיוק בשמאל, זה 68 מנדטים, מה קורה? אני לא מבין.
ולאן נעלמו חברי הכנסת של האופוזיציה בפגרה? אלה שאמרו שהם לא רוצים פגרה, למה הם לא באים לכנסת? למה חברי הכנסת מהקואליציה באים הרבה יותר למשכן מאשר חברי הכנסת של האופוזיציה? מה קרה? זה נורא מוזר בעיניי. הרי יאיר לפיד אמר, אנחנו לא רוצים פגרה, וטס, וטס, וטס. ובסוף השבוע הוא היה בכלל בחופשה בחול באמריקה, וטס. אבל אתם מתעסקים בבן של ראש הממשלה, איפה הבן של ראש הממשלה? יו"ר האופוזיציה בחופשה בחול בזמן ההתקפה הכי גדולה על ישראל, אבל אתם עסוקים ביאיר נתניהו. חבר'ה, שיהיה לכם בוקר טוב, רק בוקר טוב, אמן, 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 כן יהי רצון, תודה. אוי אוי אוי, אתה באמת צריך להעביר את זה, אתה סתם מתבזבז פה. יש צוותא, אפשר לקרוא לזה סטנדאפ. אני יכול למצוא לך אפילו שם קליט באירוע. איזה? אני נמצא, זה עניין של, צריך לישון על זה. עינון בריון נקרא לזה, כי זה התחיל באיומים. אז רק לסבר את האוזן, אתם תשלמו. א', אנחנו באמת משלמים מדי פעם, בניגוד למשפחת נתניהו שלא משלמת על כלום אף פעם, ואני לא מדבר עכשיו על אחריות שלה לכל האסונות שקרו פה, אלא סתם תשלום סתם בקופה, כן? אז אנחנו נשלם. שתיים, האיומים שלך מעניינים את סבתי ז"ל. אתה, הייתי, לא יודע, אני לא רוצה להיות גס, אבל צפצוף ארוך. אקח מספר, יש לנו שורה ארוכה מאוד של מאיימים, ואתה לא ראשון. שלוש, בניגוד לשקרים שאתה ממשיך לשקר, אני שואל את עצמי, אתה יודע, פעם אמר את זה מישהו, הם נושאים את השקר בגרון. כשאתה אומר, לא, אין חשבוניות, אין נהגים, ואם תעשה גוגל, אתה תראה שהוצגו בבית המשפט המון חשבוניות על כל הקניות של, לא, סליחה, מתנות שמשפחת נתניהו קיבלה. לא. רגע, יכול להיות. אז אני סוגר את הדלת, חכה שנייה. אלונה קמה, אתה מבין? איזה חיים? והנהג יונתן חסון העיד, והדס קליין שניהלה את הכל לעידה, ורואה חשבון, ואתה תמשיך לשקר, ולא רק לשקר, אלא גם לאיים. עכשיו לגבי סינואר והאינטרסים הזהים, כן? נתניהו וסינואר משחקים על זמן. עכשיו, אתה טוען שאנחנו סינואר? לא יודע, אני לא התכתבתי עם סינואר אף פעם. ישב מאיר בן שבת, שגם היום הוא המועמד של נתניהו להיות ראש שבק, היה ראש מלל, וסיפר על הרומן בין נתניהו לסינואר. אז אולי מצטטים אותנו בכל מיני ערוצים, כי אנחנו אומרים את האמת, שהמדינה הזאת, שהממשלה הזאת גוררת המדינה לאבדון. אבל אנחנו לא נתנו לסינואר 30 מיליון דולר בשנה, בחודש, במזומן. לא עשינו את זה. להפך. ולכן, מדובר פה בבני ברית, בעלי ברית, עד לפני דקה. אז נכון, סינואר הגזים קצת שהוא שחט לנו 1,500 איש, ביבי לא העלה את זה על דעתו. אבל בכל זאת, לקחת עכשיו ולהפוך אותנו לאלה שניהלו רומנים סינואר? מצד שני, אני בוא נאמר, לא מצפים לך לכלום. אתמול השמעתי לך גם את אמיר עידן, גם את חגי יוברמן, גם את אפי איתן, גם את משה פייגלין, גם את צביקה יחזקאלי וגם את עמית הלוי, שמספרים לך שאין ניצחון מוחלט. אגב, גם מיקי זוהר אמר לנו את זה בגושת העיתונות, שהוא לא, המונח ניצחון מוחלט, הוא מסתייג ממנו. אבל אתה ממשיך להגיד שאותנו, זאת אומרת, כשהם אומרים את זה, הם אומרים את זה כי אנחנו רוצים שהם רוצים שננצח. כשאני אומר את זה, אני אומר את זה כי אני רוצה שהחמאס ינצח. אז אני ממש, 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 אבל ממש, מאחל לך, אבל ממש בדיוק, שאלה ימשיכו להיות הטיעונים שלך. עכשיו אני רוצה להראות לך משהו מאתמול. רגע, דיברנו על ההתייקרויות, נכון? בוודאי. כן. מסמך פנימי של המועצה האזורית מטה אשר, שנחשף כאן לראשונה, קובע כי תושבי חמשת יישובי קו העימות שבתחומה, ראש הנקרא, בצת, חנית, אדמית וערב אל הרמשה, יידרשו לפתרונות דיור לשנה עד שנתיים נוספות. שנה עד שנתיים. רועי עידן, אדם שאתה מכיר, צייץ על זה, סבא שלי שהיה ממקימי חניתה בחומה ומגדל, ודאי מתהפך בקברו שזה המצב. ואני שואל, שאלה פשוטה, מה הייתם עושים אם זה היה קורה בממשלה אחרת? הרי רגע השמעתי לך מה פוחלץ אמר בממשלה הקודמת על הרבה פחות, על פיגוע או שניים. עוד דבר שחדשות פוליטיות מלפני שנה, חדשות מלפני שנה צייץ אתמול, זה שבדיוק לפני שנה,
מנהיג חמאס ברצועה יחיא סינואר, בנאומו, ממליץ לכם לקרוא את מאמרו של המזרחן דוקטור מרדכי קידר. כן, הוא ממליץ לנו, סינואר, כדי להבין, הוא מסביר לנו מה צפוי באימות הבא. המאמר מזהיר ממתקפה איראנית משולבת, חדירה קרקעית מתואמת של חמושים שיחצו את המכשולים, מטרה להגיע לישובים יהודיים. אבל מסכן נבח נתניהו, לא אמרו לו. זאת אומרת, מי צריך בכלל את המודיעין עם סינואר? אגב, זה לא, זה סתם דוגמה, זה היה, זה נאמר בעוד 2,000 הזדמנויות, כולל עדי נתניהו עצמו בוועדת חוץ וביטחון וכולי. עכשיו, אתמול מיכאל שמש, אתמול זה היה, חשף שהפעולה ברפיח נדחתה. כמובן שהשופרות קיבלו את ההוראה מאיפשהו והסתרו עליו, מה פתאום, ולשכת נתניהו הכחישה וזה. ובכן, ה-CNN אישרה ממקורות ישראלים, ועכשיו זה כבר יצא כמעט רשמי, שהפעולה ברפיח נדחתה ברגע האחרון, בגלל שעכשיו התכוננים לפעולה באיראן. ואני אומר, חבר'ה, תחליטו. פשוט תחליטו, פעולה ברפיח, פעולה באיראן, תעשו משהו, מישהו, אני יודע, בכל זאת, יש פה איזושהי סוג של ממשלה עם גאווה, כן, כמה דיברתם על להחזיר את הביטחון האישי ואת המשילות ואת הגאווה ואת זה שהטרור לא יזהה את החולשה, תראו מה עשיתם. ודבר אחרון, אני רואה יואב גלנט מצייץ ב-21 במרץ 22, יש פה סרטון שרואים בולדוזר הופך איזה כמה צריפים על איזה גבעה, כנראה מה שפינו איזה מאחז, וגלנט שלנו, כן, הגלנט הזה, מצייץ בנט ולפיד, חלשים מול איראן, חזקים על ילדים ומשפחות בהתיישבות, והנה, תראו איזה חוש הומור יש להיסטוריה, אתמול המינהל האזרחי הרס כמה מבנים כאלה, או השד יודע מה, באותו מאחז ממנו יצא בנימין אחי מאיר, הילד שנרצח, הרועה צון, ואותו דבר קרה רק אצלו. וזה לא רק אצלו, מי שאחראי עכשיו על המינהל האזרחי זה סמוטריץ'. מה שאני מנסה להגיד לכם, זה שהכל אבל אבלים, כולם צבועים, האנשים האלה צבחו, סמוטריץ' אפילו אמר לי לגרש עם בתי הכנסת, את האנשים שמפקירים פה את הביטחון, ובסוף הם עולים לשלטון, מביאים אלינו את האסונות הכי איומים, הכי איומים, מדברים בזכיחות, בהתנשאות, נתניהו עצמו אומר לינון מגל 3 ימים לפני הטבח, לא, זה, ההתראות של אמן לא כצעקתה, אבל אנחנו מוכנים, מפילים את מדינת ישראל ממותג של הצלחה למותג של ביזיון, אין הרתעה, האיראנים, תשמע, אני אשמח לסיום שתמצא לי איזשהו שבט, זב ומצורע במזרח התיכון שלא יורה עלינו עכשיו. אני רוצה פשוט לשלוח להם פרחים. תודה. בן, אתם הובלתם לזה. כן, כן, זה הכל אנחנו. כן, אתם הובלתם לזה. רק אנחנו. אתם פגעתם בהרתעה של מדינת ישראל. ברור. נכון. כן. אתם הובלתם, אין לכם זכות לדבר על זה שיורים עכשיו על ישראל. אתם הובלתם, אתם הבאתם את זה. הם, אתה אומר מריחים חולשה, אני אומר לך עוד פעם, נכון. אתם הבאתם את החולשה. מה האויב צריך להבין כששקמה ברסלר מצייצת לא יהיה לך צבא בספטמבר? כאילו מה הם צריכים, כשאתם מצייצת כל הציוצים האלה שאומרים לא יהיה לך צבא, אנחנו לא נגיע, אנחנו, כל הדבר הזה, הסרבנות הזאת שחלוץ אומר, כן, על הסרבנות, כל הבוגי, כולכם, נדב ארגמן, מצטרף, כולכם שמה, מה הם צריכים, מה הם היו צריכים להבין האויב, שמה? מה הם היו צריכים להבין? שיש פה ראש ממשלה מופקר שמפרק את המדינה? הצחוק לא יעזור. לא, זה מה שהם היו צריכים, לא, אבל אותם לא... הצחוק לא יעזור, מי שהיה אחראי על התקופה הזו זה נתניהו. אבל בין זה לא מעניין אותם, הם רוצים להשמיד את מדינת ישראל, גם את ההיסטוריה לא מעניין. אותך ואת נתניהו באותה מידה, זה לא אכפת להם. מעניין רק שנתניהו היה המבוגר האחראי. בהקלטות שלהם הם דיברו... איך הוא אמר במשמרת שלי? הם דיברו על המתנחלים, על הקיבוצים, קראו להם מתנחלים. הם קוראים לכם המתנחלים, אתם בעוד השרון הם קוראים לך מתנחל, לקיבוצניקים בבארי ובכפר עזה הם קוראים מתנחלים, ההתנחלויות, הם לא, אחי, אתם חושבים... אני בעד לתקוף כן, את החמאס ב-2009, לא, מה כן, אתה רוצה מהחיים לא, שלי? לא, אתה כתבת לא לכיבוש חמאס לא, ולא למיטוט לא, חמאס. שקרן, אתה שקרן עלוב, אתה רמי עוד... נקלה ובזוי, חלאת המין האנושי ואפס, איך אני? ואתה יודע את זה גם. כי אתה יודע שנגעתי, בדיוק מה הדעות שלי. אני מבין שנגעתי וגם בנקודה. אתה שמע, לא, כשאתה משקר, אני מבין שנגעתי כשאתה בנקודה. משקר, טוב, כשאתה משקר, בוא נצייר, בנוגע אליי, בנוגע אליי, זה קצת מעצבן פשוט. לא... למיטוט, בוא נראה, שנייה, לא למיטוט, חדש,
רגע, אני צריך לעשות בחיפוש בינון מגל, בינון, כן, בוא נחפש אינון, בוא נעשה ככה, לא למיתות, לא למיתות, בבקשה, בן כספית, זה טקסט, לא יודע מאיזה שנה, בצוק איתן לדעתי, לא לכיבוש הרצועה, לא למינוי מושל צבאי, לא למיתות חמאס. זה אתה המילים שלך בן כספית שכתבת. לכן כל המילים שאמרת, קח אותם בבקשה, תשים מראה ותסתכל על עצמך. הבנת? זה דברים אתה שאתה שקרן, כתבת. משוקרן. אתה לא כתבת את זה? אתה הכי שקרן אתה אי פעם. אתה כתבת את זה או לא כתבת אני, את זה? תכף אני אקריא לך מה כתבתי. כן, אבל כתבת את זה או לא? תכף אני אקריא לך מה כתבתי. כתבת את זה או לא? תכף אני אקריא לך מה כתבתי, אתה חושב את זה עוד 4,000 פעמים. אוקיי, אז עכשיו אז אני אמשיך. אז עכשיו אני רוצה להגיד לך שזה בעניין הזה, כן? אתם אמרתם כל השנים, אתם אמרתם שצריך לדבר עם האויב, שאפשר להכיל את האויב, אתם המצאתם שהם רוצים שלום הפלסטינים. כל התפיסה שלכם, כל האירוע התחיל מזה שאתם אמרתם שהערבים רוצים איתנו שלום, הפלסטינים רוצים שלום. אחרי שכבשנו אותם וגירשנו אותם והם ברחו מהאדמה שלהם בעוד השרון ובשך מוניס ובכל המקומות האלה, אתם החלטתם שהם יעשו איתנו שלום, הם יוותרו, כן, הם החליטו שהם יוותרו על זכות השיבה, והם הסתפקו ביהודה ושומרון וברצועת עזה במחנות פליטים שלהם, כן, אתם החלטתם שזה מה שיקרה, ואנחנו נעשה להם מעבר, נקרא לו מעבר בטוח, שבו הם יעברו בסבבה שלהם עם אוכל ומשקעות וכל הזה. זה מה שמחרתם לנו. זו הסחורה שאתם מכרתם לעם ישראל. ועל בסיס האירוע הזה, אתם עשיתם את הסכמי אוסלו המופקרים, ואת ההתנתקות המופקרת, והכנסתם את מדינת ישראל לסכנה מטורפת, שבגללה שילמו אלפים בחייהם, עוד עשרות אלפים בגופם ובנפשם, וכמובן עשרות אלפי ערבים שילמו בחייהם, ועוד מאות אלפים בגופם ובנפשם. זה האירוע, זה מה שחולל את האירוע. שאתה משרת, את האליטה הזאת אתה משרת. זאת הנקודה. עכשיו אתה יכול לבוא להגיד, אני אמרתי, אני לא אמרתי, אתה משרת, אתה תמכת באוסלו, אתה תמכת בהתנתקות, אתה תמכת באיוולת הזאת, בקטסטרופה הזאת, ידיך לא נקיות בעניין הזה, לא תוכל לרחוץ בניקיון כפיך. זה הכל, פשוט מאוד, אתה תמכת במהלכים האלה. אז מה יש לדבר הרבה? אתם המצאתם אג'נדה, אתם המצאתם שהם רוצים, שהערבים הפלסטינים רוצים איתנו שלום, זה מה שאתם המצאתם, שהם יעשו איתנו שלום, כן, הם יוותרו, בטח, הם יראו בסבבה שלנו שאנחנו חיים על האדמות שהם חיו בהם לפני 48, כן, ואנחנו חוגגים ומתפתחים ועושים פה אימפריה, והם יוותרו, הערבים יוותרו על זה, זה מה שאתם החלטתם, ולכן החלטתם שאתם תיסוגו ותביאו מחבלים מתוניס ותיתנו להם נשק ותיתנו להם אדמה ותפנו את עזה ותפנו את יוש ותוציאו את הכברים מהמתים וכל האירוע הזה, על זה בניתם אידיאולוגיה שלמה, התרפתם מדינה שלמה, כן? סיפרתם סיפורים, אתם וכל היולי תמיר וסימה קדמון והדוקטורים והפרופסורים ובן עמי וכל, ופרס ורבין וכולם וביילין וכל, ואורי אבנרי וכל החבורה וכל הקוקטלים ואוסלו ונוסעים ומקבלים פרס נובל וכל... אתם, כן, אדם על הידיים שלכם. אדם על הידיים שלכם. אתם יצרתם את הטירוף. אתם יצרתם את הטירוף. ועכשיו מה נשאר לכם להגיד? ביבי. זה מה שנשאר לכם להגיד. אין לכם כלום. כל האידיאולוגיה שלכם קרסה. שחטו פה בילדים ותינוקות בקיבוצים, לא בהתנחלויות, בקיבוצים שהם קוראים להם התנחלויות. שומעים אותם אומרים בהתנחלויות, על המפגינים בקפלן הם קוראים המתנחלים מפגינים בתל אביב, כן? הכל קרס לכם, אז מה נשאר לכם להגיד? ביבי, אז לכן אני נותן לך איזה טיעון, ישר אתה מגיע, כן, אבל ביבי, הוא היה אצל פליק וסרה וכל זה, זה מה ש... ויאיר, זהו, זה האירוע. אין לכם כלום חוץ מתינוק בעגלה עם חיתול, מוצץ בפה ויגיד ביבי, ביבי, ביבי. זה הפרצוף שלכם. תודה. טוב, אני רק רוצה להגיד לך שוב, כמה אתה שקרן, כמה אתה, אין לך גרם של מצפון. אתה הרי יודע, אם ניקח אותך לפוליגרף, שאני מטיף, כמו קאטו הזקן. לא מ-2009, עוד קודם, אבל 2009 אני אקח את זה כי נתניהו עולה לשלטון, ואני הייתי שם כשהוא הבטיח להפיל את חמאס. אני לא אקרא עכשיו, יש לנו מרואיין על הקו, עשרות מאמרים, ולא רק מאמרים.
בכל תוכנית רדיו, ותמיד אני גם אומר, אני יודע שזה יעלה ביוקר, אבל צריך לשלם את המחיר עכשיו. אני הקראתי מה שכתבת. אינון, אתה מפריע לי, ויש לנו מוריים על הקו. גם אתה הפרעת לי. לא נכון, השתתקתי די מהר, כי הבנתי שאנחנו בלחץ של זמן. ויש לי, אני לא אקריא, פשוט אתה כזה שפל מדרגה, שאסור בך לענות לך על זה. אז אני אענה לך על הכללי. בכללי הוא, כל הקשקשת הזאת של אוסלו, והתנתקות, שוב מתעלמת, כמו עם התיק אלף. הוצגו חשבוניות, ועדים, נהגים, כל זה לא קרה. אתה תשקר. אז כל זה מתעלם מהעובדה שנתניהו קיבל את אוסלו בנקודה התחלתית ויכול היה לבטל אותו. במקום זה הוא העביר את חברון עיר האבות לערפת, עוד 13% מיהודה ושומרון בוואי פלטנשן, התחבק עם ערפת, מצאתי חבר בבית הלבן וכולי וכולי וכולי. התנתקות, ליכוד ונתניהו, 40 שנה אתם בשלטון, ואתה עוד מעז להאשים את ביילין ואורי אבנרי. זה הרי אפילו לא מגוחך, זה אפילו לא סטירה, זה גרוטסקה. 40 שנה, עכשיו 17 שנה, האיש הזה ראש ממשלה. הוא הבטיח להחזיר את המשילות ולהחזיר את הביטחון ושלום בטוח וביטחון עם שלום ושלום בלי זה והוא בלי ההוא. ובסוף, מה שיש לו זה להאשים את כל האחרים שבכלל לא היו בשלטון. זה 17 שנה, מה עשית? חוץ מלהאשים כל הזמן את האחרים. אתה גידלת את חמאס, אתה שילמת להם כסף. אולמרט רצה להפיל אותם, שבק הטיף להפיל אותם. אתה 30 מיליון דולר בחודש. אולמרט לא היה במלחמה ולא עשה את זה. אולמרט? ברור שאולמרט, תמרון הקרקעי המשמעותי, האחרון ברצועה היה של אולמרט, אבל הוא היה כבר ברווז צולע. זה היה אחרי בחירות, והוא היה חייב להפסיק את זה. אולמרט. ואני יודע, ואתה יודע, שאם הוא היה ראש ממשלה, עם מנדט, הוא היה עושה את זה גם. בן וינון, בקיצור. בחסות גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, המעניקה לכם עד 3 חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811, כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור. הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, 103 FM. הפודקאסטים של 103 FM.